כל החיילים שלנו בגיל 95. מה? אני מקווה שלא כל החיילים שלנו בגיל 95. ברוך השם, יש, שומעים על הרבה תוררות. וזה באמת הכי חשוב. לפני שנתחיל את השיעור, נגיד כמה נקודות שקשורות לכל המאורעות שקורים. למעשה, ההתייחסות שלנו לכל מה שקורה מתחלקת לשתיים. מי שיכול לעזור במצב, בוודאי שמצווה גדולה לעזור בזה. אבל מן הסתם, רובנו ככולנו, אין לנו מה לעשות בזה. בפועל אין לנו מה לעשות. אז אצלנו מתקיים עכשיו מה שכתוב במשנה, במסכת סוטה, סוף מסכת סוטה כתוב, בעקבת דמשיחה, פני הדור כפני הכלב, קלה תקום בחמותה, היוקר יאמיר. והמשנה מסיימת, אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. ושואלים שם השאלה, זה נראה דיבור של אמונה, של התחזקות, אבל משנה זה הלכה. זה לא דיבור של אמונה והתחזקות משנה. אז למה בעצם התנה רשם בסוף המשנה הזאת, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. אז ראיתי שיש כמה תשובות לזה. אחת התשובות שזה הלכה. זה ההלכה של העקבת הדה משיחה. המציאות תהיה שמה שיהיה לנו לעשות בעקבת הדה משיחה, זה לדעת שלמעשה יש גדר של השתדלות ואי רצון שיעשו את זה בצורה הטובה ביותר ויהיה ברכה וסייעתא דשמיא והצליחו בזה. וכולם מתפללים על כל עם ישראל, על כל החיילים, על כל ההשתדלות. אבל צריך לדעת שיותר חשוב זה העניין של לסמוך, לסמוך על הקדוש ברוך הוא. לדעת שעכשיו השם מנהיג את העולם, כולנו מקווים שזה באמת תהליכים של גאולה, כולנו מקווים שזה הרבה סימנים, ודאי שיש, סימנים לא חסר. נקווה שגם זה באמת ההבנה הנכונה. אבל מה העבודה הפרטית של כל אחד מאיתנו, זה, שמעתי, סיפר לי ידיד שהרב אושרוב מהצפון אמר שמלחמת גוג ומגוג זה מלחמה של הגיגים. מה הכוון למלחמה של הגיגים? זה הכל בתוך האדם, מחשבות בתוך האדם. אדם מפחד, אדם כועס, אדם עצוב, אדם מדוכא. ואנחנו צריכים למשוך את עצמנו לצד של האמונה, של הביטחון ושל השמחה. זה העבודה הפרטית של כל אחד. ובאמת זה לדעת שבזה אנחנו מנצחים את המלחמה, זאת אומרת אנחנו משפיעים לטובה. ברגע שאדם מצליח לאחוז עצמו באמונה, בביטחון, בשמחה, הוא יודע שהכל מונג על ידי הקדוש ברוך הוא, ואין עוד מלבדו, אז באמת בזה עוזרים, באמת עוזרים לעם ישראל בנקודה הזאת. כי הקליפה, ועכשיו לא משנה איך היא מתלבשת, יש כל מיני סברות, רעיונות, אבל באמת זה לא משנה. ודאי שיש טומאה בעולם, אז זה מתלבש בדרך כזאת, מתלבש בדרך כזאת. הטומאה מקבלת כוח מחלישויות הדעת שלנו. הם רוצים להפחיד אותנו. הם רוצים שאנחנו נהיה עצובים, רוצים שאנחנו נהיה מדוכאים. וצריך לדעת, מתי אנחנו מנצחים אותה, את הקליפה, כל אחד בדלת אמות הפרטיות שלו, דווקא הפוך. יש אדם בשמחה, באמונה, בביטחון, אז אנחנו בזה, אנחנו מנצחים, בעצם אנחנו מנצחים את כוח הטומאה. ואחר כך כמובן, שאם אדם בא ממקום כזה להתפלל על עצמו, על המשפחה, על עם ישראל, ודאי שזה תפילות אחרות לגמרי, הרבה הרבה יותר מתקבלות התפילות, שזה בא באופן כזה. אז זה צריך לדעת שבאופן פרטי, המלחמה הפרטית של כל אחד מאיתנו, זה על הנקודה של הלב שלנו, של הנפש שלנו. זה לשמור על אמונה ועל ביטחון ועל התחזקות. איך הלכה למעשה, איך עושים את זה? ללמוד, שכלית ללמוד את זה, זה לא הרבה זמן. זאת אומרת, אפשר ללמוד את זה. יש בעל הבית לעולם, אין שום תנועה בלעדיו, בורא עולם מנהיג את הכל. להבין שהוא עושה הכל והכל לטובה, זה לא קשה. איפה הקושי הגדול? הקושי הגדול זה בהשבה אל הלב. להרגיש בלב את זה, זה העבודה הכי קשה. זה כמו שכתוב, וידעת היום בשבועות האלה לבבך.
כי השם הוא אלוקים. כי הכל הטבע זה הכל השגחה פרטי, זה הכל הנהגה של הקדוש ברוך הוא. השאלה היא פה איך משיבים אל הלב, כי זה בעצם החלק הקשה ביותר. אז הייתי בשבוע שעבר, הייתי פעמיים אצל הרב, והרב מאוד דיבר על הנקודה הזאת, כמה שיותר להשתדל כל אחד בדרך שלו, ביכולת שלו לאחוז את עצמו בתפילה ובתורה. ושהמחשבה, אבל הדיבור יהיה כל הזמן כמה שיותר בתוך תורה ותפילה. הרב אמר לכל מי שלא יכול ללמוד, שישתדל כל יום לגמור את כל ספר תהילים. אדם טרוד, לא יכול, יש לו הטרדות, להגיד כמה שיותר. רגע, יש כמה דקות זמן שהספר תהילים יהיה עכשיו הפלאפון שלנו, הצמוד אלינו, במקום פלאפון להצמיד את הספר תהילים. למי שיודע בעל פה תיקון הכללי, אז תוך כדי תנועה להגיד תיקון הכללי. כל הזמן להיות בתוך המציאות הזאת. עכשיו, חוץ ממה שזה פועל, כפשוטו, יהודים מתפלל, זה פועל. זה ממתיק דינים, בפרט בתקופה כזאת. אבל גם זה שמירה לאדם, ואפילו, הרבה פעמים, אנחנו לא אומרים את זה עכשיו מכוונה גדולה. לפעמים אדם אפילו ממלמל את זה, לא שם לב אפילו בקושי מה שהוא אומר. אף על פי כן זה שומר. זה שומר, וגם זה מאוד עוזר שהאמונה תרד מהמוח אל הלב, שזה בעצם החלק הכי קשה של העבודה שלנו. אז כל המרבה בתפילות עכשיו, הרי זה משובח. כולם יודעים את זה, אנחנו לא במציאות רגילה, אנחנו לא, זה עת מלחמה. עת מלחמה, החיילים שלנו, העם שלנו עכשיו נמצא בכאלה מציאויות, כאלה התמודדויות. אז העזרה שלנו אליהם זה או שאדם לומד או שאדם מתפלל. וככל שנזכה בנקודה הזאת, זה יסוד אחד בדברים. למעשה אני אגיד לכם שהרב אמר, כל ילדה מגיל 6, כל ילד מגיל 7 שיגמרו כל יום ספר תהילים. בירושלים אני רואה ילדים קטנים הולכים וכל הם קוראים תהילים. זה להשתדל לכמה שיותר לקרוא את התהילים. זה יש תהילים. זה כנגד זה עשה אלוקים. זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה, עכשיו, הרבה פעמים הזכרנו את זה, ועכשיו זה צריך מאוד לעמוד על הנקודה הזאת, כמה שיותר להסתכל בעין חיובית ולדון לכף זכות ולהתפלל על כף זכות לעם ישראל. יש אחוז מסוים, קומץ, יש פה איזו קבוצה שאנחנו לא יודעים בכלל מי הם ומה הם. ספק, אני לא יודע, זה שיגעון כל מה שהם עושים והם פועלים. אבל רובה דרובה של עם ישראל, אם נגיד את זה בלשון הזאת, עמך בית ישראל, רואים אפילו שחיים רחוקים, אפילו שלא מתנהגים, זה כמעט כולם, זה לא שוגג, זה חוסר דעת מוחלט, ממש דין של תינוקות שנשבו. לחזק את הנקודה הזאת, לחזק את הנקודה בתפילות על עם ישראל, להרגיש אהבה, להרגיש לדון את עם ישראל באמת לקו זכות. אני אומר, גם אנשים שעושים טעויות, אני אספר משהו, בוא נגיד כמה וכמה בחורים שהיו במסיבה, אני מכיר אותם, והם היו בתוך תהליכי תשובה, וזה ממש פלא, הנשמות האלה, אני אומר את זה מתוך היכרות, כאלה נשמות טהורות, ראו, הם היו במקום שבו הם היו, אבל זה היה שבויות במקום הזה. תינוקות שנשבו, שפשוט שבויות, לא סתם אומרים תינוקות שנשבו. נשבו על ידי הסטרא אחרא, במקום שהם היו שם. ושמעתי, הרב, אני שמעתי זה כמה פעמים מהרב, אבל גם שמעתי מאוד צדיקים שאמרו. כל מה שקרה, הרב אמר דבר נורא. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותם למות על קידוש השם. הוא אמר, הם עלו עכשיו ישר למעלה, אברהם אבינו קיבל אותם ועלו למקום מאוד מאוד גבוה. ככה הרב אמר. כולם? כן. אני רוצה לספר לכם, גם השמאלנים, היו שם הרי יישובי שמאל, מי שיודע, גם אותם בעבר, לא בשנים האחרונות, אבל לפני זה הכרתי אותם. הם לא היו אנשים בכלל רעים, פשוט אנשים שבועים בקליפה של התרבות המערבית.
הטמטום הזה, הטיפשות, הדבר הזה פשוט תפס אותם, קשר אותם, אי אפשר היה לנתק אותם מהמקום הזה. אז הרב אמר שהקדוש ברוך הוא רצה לזכות אותם, לכן לקחו אותם על קידוש השם, את כל ההרוגים. הסתכלתי קצת בעקבות מה שהרב אמר, אז בימים כתיקונם, אנחנו לא כל כך לומדים את הסוגיות של למות על קידוש השם. אז למדנו קצת את הסוגיה הזאת. אז הייתי, יש איגרת, זה נקראת איגרות תימן, איגרות שמד של הרמב״ם. הרמב״ם כתב. והרמב״ם כותב שם דבר נורא והיום. הוא אומר שם, הרמב״ם כותב ככה. אולי נסביר קצת את המקור של הרמב״ם, הרקע של הרמב״ם. כתוב בגמרא במסכת פסחים, מובא בקיצור וגם במסכת בבא בתרא, שבנו של רבי יהושע בן לוי, קראו לו רבי יוסף, חלה ועלה למעלה. עלה, היה וחזר. ככה הגמרא מספרת על רבי יוסף בריידר דרבי יהושע בן לוי. כשהוא חזר, שאל אותו רבי יהושע בן לוי, מה ראית למעלה? אז הוא אמר לו, דבר ראשון, אמר לו את הדבר הידוע, עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה ותחתונים למעלה. אחר כך הוא שאל אותו, ותלמידי חכמים? אז הוא אמר לו, תלמידי חכמים, כמו שהם פה, ככה הם גם למעלה. ואז הוא אמר לו, ושמעתי. שמסבירים, הוא אמר שמעתי, הכוונה לבת קול. אז הוא אומר, שמעתי שבת קול אומרת, הרוגי מלכות, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. ככה אמר לו רב יוסף, זה כתוב, בגמרא פסחים דפנון עמוד ב. הלשון הזאת, המפרשים, הראשונים, האחרונים, דנים בלשון הזאת. הרוגי מלכות אין יכולים לעמוד במחיצתם. דבר ראשון, מי נקרא הרוגי מלכות? קודם כל, מה זה נקרא הרוגי מלכות? אז כל, זה כולם מסכימים, זה אלה שנרגו על קידוש השם. זאת אומרת, כל יהודי שגוי הרג אותו בגלל שהוא יהודי, זה נכנס לגדר של הרוגי מלכות. זה דבר ראשון. דבר שני, אבל בסדר, אבל יש יהודים בכל מיני רמות, רוחניות. יש כאלה שיותר חזקים במצוות, פחות, וכן הלאה. אז מי זוכה להיות בגדר של הרוגי מלכות שאין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם? אף על פי שהסוגיה הזאת לא ברורה עד הסוף, כי אחרי הכל זה דין לעליון, זה משפטך תהום רבה. אבל הרמב״ם כותב, באגרות תימן, או שנקראות אגרות השמד, אז הרמב״ם כותב שמה, הוא אומר, אפילו אבונותיו כמו של ירובעם בן נבט וחבריו, נקרא מהרוגי מלכות שאין בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. זאת אומרת, שעצם העובדה שאדם מת על קידוש השם, צריך לדעת, זה כבר מעלה גדולה ועצומה ונוראית מאוד, זה הדבר הזה. היה בירושלים לפני כ-120 שנה, הוא נפטר לפני 120 שנה, היה הרב הראשי של ירושלים, האדרת, הראשי תיבות של השם שלו זה האדרת, הוא היה בתקופת, יחד עם רבי שמואל סלנט. שואלים אותו בשוט שלו, יש לו שוט שנקרא מענה אליהו, הוא שאלו אותו, נפסק להלכה, אדם שמוצאים אותו להורג על קידוש השם, שיברך ברכה. אשר קידשנו באמצעותיו וציוונו לקדש את השם. אז שאלו את האדרת, היה אז גדול הפוסקים, שאלו אותו, איך מברכים על פורענות? ואז מוצאים בן אדם להורג, לא מברכים על פורענות. זו שאלה ששאלו את האדרת. האדרת עונה ככה, חס ושלום וחס וחלילה לחשוב שזה פורענות. הוא אומר, אין מעלה יותר גדולה מאוד. כל יהודי צריך להתפלל לזה, שיזכה לזכות הזאת. הוא אומר, מי שהורגים אותו על קידוש השם, זה זכות כל כך גדולה, שיהודי צריך להתפלל לזה, שיזכה לזה. והוא אומר, ואדם שהורגים אותו על קידוש השם, הוא אומר, ברגע אחד מרגיש נועם כזה, שאין לשער ואין לו שום צער. ככה הדרת כותב. אז מצד שני, ששומעים, כל כך דברים מזעזעים ונוראים, צריך לדעת גם את הצד של ההסתכלות של התורה. התורה על הדבר הזה. היה יהודי מאוד גדול, השם שלו היה רבי אלחנן וסרמן. הוא היה אחד מגדולי התורה לפני השואה, והוא הרגו אותו בשואה. עכשיו, הם היו במציאות שהם ידעו שהולכים להרוג אותם. והוא מסר כמה שיחות על הנושא הזה. אחד השיחות שהוא מסר שמה, הוא אמר, שמה שצריך להשתדל. קודם כל, תמיד המעלה קיימת. תמיד זה קיים המעלה הזאת. אבל שאדם ישתדל
לקבל את זה באהבה ובשמחה, ועל ידי שאדם מקבל את זה באהבה ובשמחה, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתו. רק על הנקודה הזאת. אז אמנם הדברים, אנחנו שומעים כל הזמן דברים קשים, קשים מאוד. כל מה שקרה זה דברים נוראים, נוראים מאוד. אבל בד בבד צריך לדעת שבאמת הם זכו. זה היה להם, זה הייתה זכות שהם עלו בצורה כזאת. למה אנחנו מדגישים את זה? כי העולם לא מדבר את הצד הזה. וזה הצד של התורה. איך התורה מסתכלת על הדברים. אז זה נקודה חשובה לדעת את הדבר הזה, ולא לפחד משום דבר. אם לפחד זה רק מהשם. במה יש לאדם לפחד מהשם? השם הוא טוב, מהאבונות. מיד לעשות תשובה. אם אדם מרגיש פחד, מיד שיעשה תשובה. השם, תסלח לי על הטעויות שעשיתי. ויש המון לימוד זכות על הדור שלנו. המון המון לימוד זכות. כי רובה דרובה של האבונות זה שיגעון ואונס. אנשים, זה, אנחנו יודעים את זה. זה אפילו פשוט שזה ככה. הלימוד זכות שאדם מלמד על עצמו או על אחרים, זה דבר מאוד מאוד גדול, שאדם מסתכל בעין טובה על עצמו וגם על אחרים. ראיתי סיפור נורא, מובא בספר שנקרא גלגול הנשמות. זה שתי תלמידי חכמים חשובים מירושלים, הוציאו את זה לפני כמה שנים. והם כותבים שם בספר, הם מביאים סיפור שהיה, שיום אחד נכנס דיבוק בבחורה, ולקחו אותה למגיד מקוזניץ. המגיד מקוזניץ היה אחד מגדולי התלמידי הבעל שם טוב. והמגיד מקוזניץ שאל את הרוח שנכנסה, הוא שאל אותה, מי אתה? אז אמר לו, אני אדם גדול, אתה לא יכול בכלל להתעסק איתי. אז אמר לו, מי אתה? תגיד לי, כי הוא רצה לתקן אותו, הוא רצה לעזור לו. הוא אמר לו, אני אעזור לך. תגיד לי מי אתה, אני אעזור לך. אז אמר לו, אני אדם גדול מדי בשביל שאתה תעזור לי. אז אמר לו, מי אתה? אז אמר לו, אני הייתי בזמן בית המקדש הראשון, הייתי שר האלף בצבא ישראל, וכשזכריה הנביא שהרגו אותו בבית המקדש, התחיל לנבא נבואות זעם על ישראל, אני ניגשתי, הייתי הראשון שנתתי לו סתירה, שיפסיק להגיד את הנבואות האלה. עכשיו, בגלל שהייתי אדם גדול, חשוב מאוד, אז כולם למדו ממני והרגו את זכריה הנביא. זה הסיפור עם אדם שלא נרגע בבית המקדש, שנבוזרדן, אחר כך הרג כל כך הרבה. הוא אמר, ולכן הייתה עליי האשמה גדולה מאוד. האשמה גדולה מאוד, ואני כבר הרבה גלגולים באתי. אז כששמע את זה המגיד מקוזניץ, אז הוא אמר, אני באמת לא יכול לעזור לך. זה קשה מדי בשבילי. אז הוא אמר, תיקחו את הבחורה לחוזה מלובלין. הוא יוכל להתעסק עם זה. באמת עשו ככה, לקחו אותו לחוזה מלובלין. אז כשהוא הגיע לחוזה מלובלין, הרוח סיפרה את הסיפור לחוזה מלובלין. אז היו שם עוד אנשים, הוא לקח איתו עוד 10 תלמידי חכמים וצדיקים שיהיו איתו. אז כשהם שמעו את זה, הם הקפידו. הם שמעו, אתה אחראי להרוג את זכריה הנביא, זה לא היה פשוט. הרבבות של אנשים מתו בגלל זה, מעם ישראל. אז החוזה מלובלין ראה שמקפידים, אז הוא אמר להם, מה אתם חושבים? שהוא עשה את זה כי הוא היה עבריין, פושע, מה אתם חושבים? הוא אמר, היה לו ניסיון כל כך גדול, לשר האלף הזה, היה לו ניסיון כל כך גדול. הוא אמר, הוא בעצמו לא היה רחוק מדרגת הנבואה. עשר אלף. וזה היה בית ראשון. היה נבואה בעם ישראל. הוא בעצמו לא היה רחוק מזה. והוא ידע שנביא שאומרים לו נבואות זעם על ישראל, אם הוא לא יגיד אותם, זה לא יצא לפועל. ואז הוא בא בטענה לזכריה, למה אתה אומר את הנבואות שלך? ובזה הייתה המחלוקת בין שר האלף ובין זכריה הנביא. ואז שהוא אמר את זה, הוא אומר, הוא ניגש לתת לו מכה כדי להשתיק אותו, שיפסיק להגיד נבואות קשות על עם ישראל. אז הוא אמר לו, החוזה מלובלין אמר לו, תצא מהבחורה ואני אעסוק בתיקונך.
וכך היה. הוא יצא באמת, לא פגע בה, הוא יצא. אחרי כמה חודשים הוא בא בחלום לחוזה מלובלין, החוזה סיפר את זה, ואמר לו, תדע לך, עכשיו בזכותך הכניסו אותי לגן עדן, אחרי, מאז עד היום לא יכולו להכניס אותי לגן עדן. והוא אומר, הוא אמר לו, אתה יודע למה לא יכולו להכניס אותי לגן עדן? הוא אומר, כי אף אחד לא לימד עליי את הזכות שאתה לימדת. הזכות שלימדת עליי זה היה זכות אמיתית, ובשמיים ידעו אותה. ואסור להשתמש בשמיים בלימוד זכות עד שלא אומרים אותה למטה בארץ. ואז ברגע שאתה אמרת את הלימוד זכות הזאת, היה לי עוד משהו לתקן והכניסו אותי לגן עדן. זה פעם סיפרנו את הסיפור הזה בכיוון אחר, זה סיפור בגמרא הדבר הזה, נזכיר את זה. הגמרא במסכת חגיגה דף ת' ו' עמוד ב', הגמרא שספרת סיפור שרבא בר שילה פגש את אליהו נביא ושאל אותו מה הקדוש ברוך הוא עושה בשמיים. אז הוא אומר לו, אומר דברי תורה בשם החכמים. רבי שמעון בר יוחאי אומר כך וכך, רבי יהודה אומר, בשם רבי מאיר הוא לא רוצה להגיד. אמר לו, למה הוא לא רוצה להגיד בשם רבי מאיר? אמר לו, בגלל שהוא למד תורה מאלישע בן נבויה אחרי שהוא התפקר. שהרבא בר שילה אמר לאליהו הנביא, אבל רבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבויה. את הטוב לקח ואת הפסולת הוא ידע להוציא. זה מה שכתוב, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל וקליפתו זרק. זה נאמר על זה, על הדבר הזה. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. אז כולם שואלים את השאלה, הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? הקדוש ברוך הוא לא ידע שרבי מאיר ידע לברר את התורה של אלישע בן נבויה? ודאי שכן, ודאי שהקדוש ברוך הוא יודע וידע את זה. אלא יש הנהגה. עד שלא אומרים לימוד זכות למטה, לא משתמשים בזה למעלה, בדבר הזה. וזה יסוד נורא והיום היסוד הזה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מחייב אתכם ללמד זכות. אני יודע את הזכות. הקדוש ברוך הוא יודע הכל. הוא יודע שהוא יודע את הלימוד זכות. אבל עד שאנחנו לא אומרים את הלימוד זכות למטה, אז הקדוש ברוך הוא לא משתמש בזה למעלה. אז זה יסוד מאוד גדול להשתמש בזה עכשיו הרבה. בנקודה הזאת, ללמד זכות על עם ישראל, שכל התאומה שיש בעולם, וכל התאוות, כל השיגונות, כל המדיה שמשגעת את הבני אדם מכל צד, אדרבה, לקחת את זה ללימוד זכות, לא ללימוד חובה, לקחת את זה ללימוד זכות על עם ישראל. ובאמת זה כך, זה ממש כך. אני רוצה להגיד לכם, אני הכרתי כמה מהבחורים שנהרגו, אי אפשר לתאר איזה תואר ותמימות הייתה אצלהם. זה ממש, אני תמיד הייתי משתומם. זה בכלל כאילו, אין להם שייכות בכלל עם הרע, הדבר הזה. וזה באמת כך. נסיים את הנקודה הזאת, ויש מדרש, המדרש מופיע בפסיקתא דרב כהנא, זה מדרש תנאים. רוב המפרשים אומרים שזה מפי רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא אומר שמה, שבדור האחרון, הסמך מם בא, לקטרג על עם ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. ואומר לקדוש ברוך הוא, תראה איך הם מתנהגים. תראה איזה אבונות, תראה איזה עבירות, תראה איפה הם נמצאים. אומר הפסיקתא ככה, הקדוש ברוך הוא אומר לסמך מם, על הדור האחרון שהוא אהוב אצלי וחביב אצלי יותר מכל הדורות, עליו אתה מעיז לקטרג, והסמך מם מרוב שהוא נבעל, בורח מהבית דין של מעלה. כך כתוב בפסיקתא. עכשיו, כל זה זה למעשה ללמד אותנו את הנקודה של העין טובה. של העין טובה ושל הלימוד זכות. ולדעת, נכון, יש קומץ שאנחנו לא יודעים בכלל מי הם ומה הם, לא יודע בכלל מה עניינם. אבל רובה דרובה של עם ישראל ממש מתקיים, אני מדבר בדבר החמור, כי לכל העם בשגגה. זה חמור. בדרך כלל זה גם אונס, תינוקות שנשבו וכן הלאה. אז אנחנו צריכים לקחת את זה, וכמו שהרב אמר, להשתדל לקרוא כמה שיותר תהילים, תיקון הכללי, שאדם יהיה קשור עם התפילה כמה שיותר במשך היום. ממש, והרב אמר, עכשיו במצב כזה, העניין של התהילים כתוב, מצאת הכוכבים, שקיעת החמה, עד חצות, לא להגיד, לא בזמן כזה. בזמן כזה, זה, הרב אמר, 24/7. רק אדם יכול לתפוס, שיגיד את ה... תיקון הכללי, תהילים וכן הלאה, ולבקש, כמו שאמרנו, לבקש הרבה על עם ישראל. לבקש על עם ישראל הרבה. אני אספר לכם לסיום
סיפור, כמה בחורים שאנחנו מכירים התארגנו לעזור לחיילים. ביום ראשון בבוקר התחילו לאסוף להם תרומות. באמת, ברוך השם, אספו, התקשרו לצבא, לאנשים שהם מכירים. תגידו מה אתם רוצים, תגידו מה אתם רוצים, נביא לכם. מה אתם רוצים? ממתקים, עוגות, אוכל, תגידו מה שאתם רוצים. תראו מה הם אמרו להם? רק ציציות. אל תביאו לנו כלום, תביאו לנו רק ציציות. ועכשיו כבר זה, מחפשים הספקה של ציציות. אין מספיק ציציות. ברוך השם, שזה יהיה תמיד הבעיות שלנו. אז זה העבודה שלנו עכשיו. העבודה שלנו זה וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם האלוקים. כי השם האלוקים זה, מה המשמעות של זה? השם זה רחמים, אלוקים זה מה שאנחנו רואים בעיניים, זה הטבע, ההנהגה הטבעית. שומעים כל מיני ידיעות, חדשות, הפחדות, איומים, לדעת בורא עולם נמצא בכל תנועה ותנועה, בכל מילה ומילה, בכל מהלך ומהלך, אין עוד מלבדו, וכל מה שהוא עושה זה רק לטובתנו. ובאמת מה הוא רוצה, באמת מה הוא רוצה מאיתנו? מה הוא רוצה מעם ישראל? צריך לדעת. הוא לא רוצה גם שנהפוך את העולמות. רק שנרים את העיניים למעלה, נגיד לו, אתה המלך שלנו. זה בעצם מה שצריך עכשיו. מלכנו אתה. אז להמליך אותו בתוך המציאות שלנו. אולי בתוך זה נגיד עוד נקודה, שגם הרבה פעמים יש קושיות על ההנהגה. איך השם נותן שיקרו דברים לאורך כל הדרך, להשתדל מאוד מאוד להתחבר מהנקודה הזאת. אנחנו לא מבינים, אנחנו לא אמורים להבין, ונקבל על עצמנו שאנחנו לא יכולים להבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, אבל ודאי שכל מה שהוא עושה הכל לטובה. מאוד חשוב להתחבר עם הנקודה הזאת, שגם אנחנו שמענו, מן הסתם כולם שומעים, כולם יודעים כאלה דברים נוראים, אף על פי כן אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא מבינים את זה, אבל בורא עולם עושה את הכל לטובה. יבוא יום, יבוא בעזרת השם משיח צדקנו, יספר לנו, יגלה לנו קצת מה נעשה פה בעולם, אז נבין את הכל אחרת, אז באמת נראה איך שהכל לטובה. עכשיו זה בעבודה ובאמונה להתחבר עם הנקודה הזאת, להתחבר עם הנקודה שבוודאי כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לטובתנו הנצחית, הדבר הזה. אז זה קצת לענייני דיומה. אולי אנחנו בראשית מתחילים את התורה, אז אולי נתחיל את הסיפור הראשון בסיפורי מעשיות, שזה גם בחינת בראשית. גם הסיפור הראשון הוא בחינת בראשית, וכבר כמה פעמים דיברנו על זה בעבר, נראה איזה נקודה בסיפור. רבנו מתחיל את הסיפור, הסיפור הראשון, הסיפורי מעשיות, מעשה מעבדת בת מלך. אז רבנו אומר, מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת אחת. ואותה בת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחד היה מתוועד איתה מביחד באזיו, ונשא ברוגז עליה, ונזרקה מפיו דיבור שלא טוב ייקח אותך. ואז היא נעלמה. הבת מלך נעלמה, והשני למלכות הולך לחפש אותה. יש פה כמה שאלות. כל המפרשים של הסיפור, אם זה רבי נתן, הביאור הליקוטים ועוד, כולם מסבירים שפעם אחד התוועד איתה באיזה יום ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, זה מדבר על בריאת העולם. זמן בריאת העולם שהקדוש ברוך הוא אמר ללבנה, זה לשכינה, לכי ומעתית עצמך. זה סוד גלות השכינה. עכשיו, גלות השכינה אנחנו לא מבינים. מה אנחנו כן יכולים ללמוד מזה? כמו שהשכינה היא בגלות, כך כל מה שקורה בשכינה קורה בנו. אנחנו לא מבינים מושגים רוחניים כל כך, מושגי השכינה. רק מה אנחנו כן יודעים? שכל דבר שכתוב על השכינה נעשה אצלנו. כל דבר שכתוב אצלנו קורה בשכינה. ברגע שהמלך נזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, נזרק מהדיבור, בעצם נגזרה הגלות. הגלות, מה זה נקרא נגזרה הגלות? הגירוש מגן עדן, וכל מה שעובר עלינו מבריאת העולם ועד עכשיו. בעזרת השם, ועד שיבוא משיח צדקנו, שעה, שעתיים, וכל היותר. עד שיבוא משיח צדקנו. אז זה בעצם
נגזר רצונו של הקדוש ברוך הוא. הרמח"ל כותב בספר דרך השם, ובאמת, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה הוא רצה מכולנו בתוך הדבר הזה? אז אומר הרמח"ל, שכשיהודי יורד לעולם הזה, לתוך הסתרה, לתוך קושי וניסיון, כל תנועה שהוא מרים עיניו למרום, זאת אומרת, פונה לבורא עולם וממליך אותו בתוך המציאות שבו הוא נמצא, הוא אומר, בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולמות. ואת כל ההסתרה והגלות זה שאנחנו ממקום כל כך נסתר, ממקום כל כך קשה, נפנה עינינו אליו, זה בעצם למעשה תכלית בריאת העולם. וכמו שגם דיברנו בעבר, אבל רבנו מתחיל את הסיפור למעשה קודם לכן. היה מציאות לפני שהמלך כעס על הבת ואמר לה, שאל אותו ויקח אותך. התחלת הסיפור שהיה מצד מאורעות הזמן ולפני שהמלך אמר לבת, שאל אותו ויקח אותך. אז כי כך רבן אומר, מעשה במלך שהיו לו שישה בנים ובת, והייתה חשובה, אהובה, היה משעשע עמה, הייתה מחבבה, מחשובה ומשעשע איתה. וזה כל זה זה היה לפני שהמלך אמר לבת, לפני שהמלך אמר לבת שאל אותו ויקח אותך. זה, אז אם כך, מתי זה היה המציאות הזאת? אם זה לפני, כי אם זה לפני שהמלך אמר לה, זאת אומרת, זה בעצם העומק של הדבר, זה לפני בריאת העולם. אז ובאמת פה רבנו רומז לנו על העולמות שהיו לפני בריאת העולם. זאת אומרת, מה שהתורה מתחילה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה נכון, זה העולמות שלנו. זה העולמות שלנו, אבל יש עולמות יותר רוחנים, יותר עליונים מהעולם שלנו, והם היו לפני בריאת העולם. אחד הרמזים, זה אומר רבנו הארי, כותב, אחד הרמזים לדבר זה שהתורה מתחילה באות ב', וכתוב במדרש, באה אות א' ואמרה לקדוש ברוך הוא, למה לא התחלת את התורה ממני? אני הראשונה. אתה מתחיל את בריאת העולם, אתה מתחיל את התורה, תתחיל ממני. הקדוש ברוך הוא אמר לה, יבוא זמנך. של האות א', יבוא הזמן שיהיה לך תפקיד לאות א'. אבל הרבנו הארי כותב בספר ליקוטי תורה, למה באמת התורה התחילה באות ב' ולא באות א'? מכיוון שהעולמות הרוחנים העליונים לא מסופר בתורה. זה נרמז בדרך הסוד והרמז, אבל לא מסופר בתורה. התורה מתחילה לספר לנו מבריאת המציאות של העולם שלנו, העולמות שלנו. העולמות הרוחניים העליונים הם לא מסופרים בתורה. למעשה, מתי הערה של האורות, העולמות הרוחניים העליונים התחילה להאיר בעולם? מתי זה קרה? באיזה שלב זה התחיל? כתוב, רבנו הארי אומר, במתן תורה. במתן תורה התחילו העולמות הרוחניים העליונים להאיר בעולם, ולכן, איך מתחילים עשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך. זה האלף, עכשיו הגיע זמנה של האות אלף להיות ראשונה. למה בעשרת הדיברות האות אלף כן ראשונה ולא בראשית, לא ראשונה? כי בעשרת הדיברות התחילו להתגלות העולמות הרוחניים העליונים. ופירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, נתן לעם ישראל את התורה, הוא פתח לנו דרך להשיג, להבין, ללמוד ולגלות את העולמות הרוחניים העליונים. עד מתן תורה באמת אי אפשר היה להשיג את זה. זאת אומרת, היו נביאים, האבות הקדושים והשבטים, הם היו נביאים, אבל הם השיגו את זה בבחינת השגה פנימית שלהם, רק מכוח מעלתם. אבל כלל העולם לא היה יכול להשיג את זה. ברגע שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, נפתח הדרך, נפתח שער לכל העולם, ובפרט לעם ישראל כמובן, נפתח השער להשיג ולהתחבר ולהתקשר עם העולמות הרוחניים, העולמות הרוחניים העליונים. מה שאנחנו רואים מכאן, יש פה עוד לימוד, יש בסיפור הזה. הפרק זמן הזה שרבנו אומר, שהיה למלך שישה בנים ובת והייתה חשובה בעיניו מאוד, שזה מדבר על הזמן הזה, לפני בריאת העולם, זה האות א', זה העולמות של האות א'. אנחנו לומדים פה שקודם כל, נשמות ישראל כבר היו כבר קיימים. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כי הבת מרמזת על נשמות ישראל ומרמזת על השכינה. מכאן אנחנו רואים שהיה איזה מציאות לנשמות ישראל, רק שאנחנו לא משיגים אותה.
אנחנו לא יכולים לדעת אותה, אבל מפה אנחנו לומדים שהיה מציאות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, שזו שאלה ששואלים אותה. הרי רבנו לא כתב שום דבר, מיותר בסיפורי מעשיות. כל מילה בסיפורי מעשיות זה בעצם סוד ואיזשהו דרך לעומקם של הדברים. שרבנו אומר, למלך היה שישה בנים ובת, מה החשיבות שלנו של השישה בנים? מדוע? כי אחרי המשפט הזה, רבנו בכלל לא מזכיר את השישה בנים. השישה בנים לא מוזכרים יותר לכל אורך הסיפור. השישה בנים רק מוזכרים בתחילת הסיפור, וכל הסיפור הוא בעצם על הבת מלך. עכשיו, אם אין להם שום תפקיד לשישה בנים, כי אנחנו לא רואים שהם מוזכרים יותר, השישה בנים, אז למה בכלל רבנו הזכיר את המעשה במלך, שהייתה לו בת, הייתה חשובה בעיניו, ונלקחה? מהי נפקמינה לדעת מהשישה בנים? השישה בנים זה לא מוזכרים לכל אורך הסיפור. ואין דבר, רבנו לא כתב שום מילה מיותרת. למעשה רבנו פה מרמז לנו רמז מאוד מאוד עמוק. בנקודה הזאת של השישה בנים ובת, רבנו מרמז לנו על נקודה מאוד עמוקה. זה קשור למה שכתוב בפרשה שלנו, פרשת בראשית, שקראנו, זכר ונקבה ברעם. הפסוק הזה, זכר ונקבה ברעם, למעשה זה פסוק שהבעל הלשם שבו בהחלמה כותב שזה יסוד ושורש הבריאה, זכר ונקבה ברעם. בכל העולמות, מתחילת תחילת הצלת העולמות, מה שרבנו ארי כותב בעץ חיים, ואפילו מה שלא כתוב בעץ חיים, יש בספרים אחרים שכותבים את זה, מתחילת בריאת העולמות, לכל אורך הדרך יש מושג שנקרא זכר ונקבה. זכר ונקבה למעשה זה שתי כוחות, שתי מהויות רוחניות שיש בבריאה, שהשישה בנים מרמזים על עניין הזכר, הבת מרמזת על עניין הנקבה, זכר ונקבה, זה מרמז לבחינת הזכר והנקבה, וכל הבריאה, משורשה העליון ביותר ועד סוף כל מדרגות, בכל מקום זה כלול זכר ונקבה ברעם. מדוע? כי שני השורשים של כל בריאת העולם, זה הולך על הנקודה הזאת של זכר ונקבה ברעם. מה, באופן כללי, מה זה הזכר ומה זה הנקבה? מה זה כוחות, הכוחות הרוחניים האלה? זכר ונקבה, לפעמים קוראים לזה בן ובת, לפעמים קוראים לזה איש ואישה, עוד שם עוד שקוראים לזה בקבלה יותר, אור הזכר נקרא אור מה, ממהי, אור הנקבה נקרא אור בן, ואור חסדים וגבורות. כל המושגים האלה זה בעצם הולך על היסוד הזה, זכר ונקבה ברעם, שישה בנים ובת. זה הולך מתחילת הצלת כל העולמות ועד סוף כל המדרגות, תמיד יש את הבחינה הזאת. כמו אמרנו, זה קיים בכל העולמות, בכל הבחינות. אנחנו רוצים יותר להתבונן איך זה מתגלה בתוכנו. איך בתוך כל אדם יש, בתוך כל אדם כלול מזכר ונקבה ברעם. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש כוח שנקרא כוח הזכר, ולכל אחד מאיתנו יש כוח הנקבה, ואנחנו בעצם צריכים לעשות שלום בית בתוכנו. כל הבעיות של השלום בית זה שאדם יעשה את זה בתוכו. כשאדם עושה שלום בית בתוכו, אז ממילא גם יש שלום בית בחוץ. אם אין שלום בית בחוץ, כי אין שלום בית בפנים. זה מתחיל קודם כל מתוך הפנימיות של האדם. ראיתי בספר שנקרא ליקוטי ים החוכמה של הרב מורגנשטרן, הוא מביא שם בשם המגיד ממזריץ', הוא כותב שם יסוד עמוק מאוד בנקודה הזאת. הוא אומר, אני אגיד מה שהוא אומר, אבל צריך הסבר, כי זה אפשר לטעות בלשון שלו. הוא אומר, הזכר זה כוח השכל והנשמה האלוקית שיש באדם. והנקבה זה בחינת הנפש הבהמית שיש באדם. אבל זה לא מדויק להגיד את זה ככה. מדוע זה לא מדויק להגיד את זה ככה? כי אי אפשר להגיד על המלכות, על בחינת הזכר והנקבה שברעם, אי אפשר לקרוא לזה בבחינת נפש בהמית. אלא מה הייתה כוונת המגיד ממזריץ', מסבירים את הלשון. למעשה, זכר ונקבה ברעם, אמרנו, זה שני כוחות. כאשר הזכר זה הנשמה האלוקית שבתוכנו, ומה זה אומר, מה זה הנשמה? איך מתגלית, איך פועלת בתוכנו הנשמה האלוקית? הנשמה האלוקית בתוכנו, דבר ראשון, יכולה להשיג חוכמה אמיתית. זה דבר ראשון. היא יכולה להבין
זה שאדם בעולם הזה יכול לחשוב על הקדוש ברוך הוא, לדעת דברים מהתורה, מאמונה, מהצדיקים אמיתיים, זה הכל בא מאור הנשמה האלוקית שבתוכנו. זה דבר אחד בנשמה האלוקית. דבר נוסף בנשמה האלוקית, הנשמה האלוקית יכולה לעורר כוח של מלחמה בתוכנו, להילחם על האמת וכנגד השקר. זאת אומרת, יש לנו כוח בתוכנו, כוח של מלחמה על נקודת האמת כדי לדחות את השקר. וזה לא קל, זה לא מלחמה קלה. כשאדם רוצה איזה תאווה, והנשמה, השכל האלוקי, אומר לו שזה לא טוב לו, זה, הוא לא מפסיק לרצות את זה באותו רגע. הלוואי שזה היה ככה. זה היה הכי טוב בעולם אם זה היה בצורה כזאת. אלא יש פירוד בין הנפש של האדם לבין הנשמה האלוקית. הנפש, מה מהותה של הנפש? שזה בעצם הגבורות, הנקבה, הבת. מה זה הנפש? של כל אחד מאיתנו יש את זה. יש מקום בתוך האדם שרוצה לקבל חיות, שמחה, עושר ותענוג. כמו שהרמח"ל כותב, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו, כל נברא, רוצה להרגיש עונג, שמחה, עושר, מנוחה, תענוג. ולמה אנחנו רוצים את זה? כי כך השם ברא אותנו. השם ברא בתוכנו את המציאות הזאת. מי ירד לגלות בתוכנו? זאת אומרת, איזה בחינה ירדה לגלות בתוכנו ועל מי? על מלחמה. בעיקר המלחמה. המלחמה בעיקר זה על הרצון ועל הצורך לקבל חיות, שמחה ותענוג, שם זה עיקר המלחמה. כי אם נשים לב, במה היצרה מפתה אותנו? אנחנו לא מפתה אותנו עכשיו בפילוסופיות. מי מעניין בכלל פילוסופיות? מישהו בכלל בדור שלנו יודע מה זה פילוסופיה? זה, אפשר להגיד לבן אדם את הרעיונות הפילוסופיים הכי יפים שיש בבריאה, אתה ייתן לו במבה טובה, אז הוא מעדיף את הבמבה על כל הרעיונות הפילוסופיים הכי טובים. אדם רוצה תענוג, אדם רוצה חיות בפשטות, הוא רוצה לקבל את החיות ואת התענוג. זה למעשה גלות הבת. זה מה שהלא טוב ייקח אותך, זה למעשה הגלות של הבת, זה הרצון והצורך לקבל תענוג ירד. בדור שלנו ירד לירידות הכי גדולות שהיו מבריאת העולם. וזה למעשה מה שאמרו חז"ל, בעקבת דמשיחא, יבוא משיח ולא נהיה. ייתי ולא אחמינה. למה? למה רב זירא אמרו, יבוא משיח ולא נהיה בדור הזה? הם פחדו, הם ידעו איזה ניסיונות עצומים הולך להיות לדור שלנו, הם פחדו מזה. לכן הם אמרו, יבוא משיח ושאנחנו לא נהיה, ולא נהיה בדור הזה. ומה המלחמות בעצם? כל המלחמה היום זה על המקום של התענוג. על התענוג והעונג. אם נשים לב, כל מה שקורה היום, לכל השידורים של התרבות המערבית, שזה תרבות הסמך מהם, מה היא אומרת לנו בעצם? בוא תקבל ממני תענוגים ותראה כמה זה בקל ובזול ובנוחות, אני אתן לך את כל הבחינה של התענוגים. אז על זה, לכן רבנו אומר, הגלות זה בנוקבה, בבת, במקום שלנו שרוצה לקבל תענוגים, שם הגלות שלנו. הבנים, זה השכל האלוקי שבתוכנו, הם בעצם עוזרים, הם מסייעים, לכן הם לא נמצאים בתוך הסיפור. כי הם צריכים, כל התפקיד שלהם זה לעזור לנו, השכל האלוקי זה לעזור לנו להחזיר את הבת לארמון של המלך. מה זה להחזיר את הבת של הארמון של המלך? להחזיר את המקום שרוצה וצריך לקבל חיות ותענוגים, להחזיר את זה למלך, לקדוש ברוך הוא. זה ממש רואים עכשיו, שזה כמעט כל המלחמה, זה הולך על הנקודה הזאת, על המקום הזה. אז למעשה, מתחילת הבריאה, הבריאה התחלקה לשני חלקים. חסדים וגבורות, מה ובן, זה זכר ונקבה, בן ובת, זה הכל אותם מושגים, זה מושגים שונים על אותו עניין, זה על הנשמה האלוקית שבתוכנו, שזה כוח החוכמה וכוח המלחמה שבתוכנו, כדי לעזור לעצמנו, לנו, כל אחד לעזור לעצמו, לעלות את הבת שבתוכנו, להחזיר אותה לארמון של המלך. מה זה אומר להחזיר אותה לארמון של המלך? להחזיר אותה לתענוגים של הקדוש ברוך הוא. וכמו שדוד המלך אמר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. יש היכלות של הבת, יש היכלות של התענוגים של הבת, והנשמה האלוקית שבתוכנו היא בעצם נותנת לנו את הכוח ואת ההבנה ואת הדעת
איך להילחם, איך להילחם את המלחמה הזאת. למעשה הרמח"ל מסביר שהיה ירידת העולמות. זאת אומרת, היה עולם רוחני עליון שבו התחיל הפירוד בין החסדים ובין הגבורות, בין הבן הבת, ירד לעוד עולם, התגבר הפירוד, ירד לעוד עולם, התגבר, כל ירידת עולם התגבר הפירוד, ועד שהגיע לעולם שלנו, בעולם שלנו זה שיא הפירוד. שיא הפירוד, זאת אומרת, מה זה אומר שיא הפירוד? שיא המלחמה. מכיוון שיש מרחק גדול בין הנשמה האלוקית שבתוכנו לבין הרצון להתענג שבתוכנו. זאת אומרת, אין לנו שלום בית בין הבן והבת. הבן והבת שבתוכנו עדיין לא חיים בשלום בית. מה זאת אומרת לא חיים בשלום בית? מהו שלום בית אמיתי? שלום בית אמיתי זה שהנשמה האלוקית שבתוכנו מאירה בשלמות ללב שבתוכנו את התענוגים האמיתיים. ואז הבת שבתוכנו שמחה, כי היא מקבלת את התענוג האמיתי. אז כותב, הרמח"ל מסביר שזה היה כל עולם הגביר את המרחק בין הבן והבת. כל הירידה של העולמות בעצם הייתה עד לעולם שלנו. מה העבודה שלנו? לטפס בחזרה את כל השלבים האלה. אנחנו עכשיו צריכים לטפס בחזרה את כל השלבים של הירידה, עד שנזכה להחזיר את הבת בשלמות הביתה, לארמון של המלך. מה זה אומר הלכה למעשה להחזיר אותה? שאז נרגיש את הנועם האלוקי בתוך הלב שלנו, במידה כזאת שלא יהיה לנו בכלל שום, ממילא יתבטל כל הרצון של העולם הזה. הרצון של העולם הזה קיים כי אין הערה ללב, לבת שבתוכנו, אין הערה שלמה, אז אנחנו צריכים את העולם הזה. ברגע שיש הערה שלמה, אדם לא צריך את, בכלל לא רוצה את העולם הזה. אז הוא רואה עד כמה זה שטות והבל כשהוא זוכה לעלות בחזרה. נראה, יש בדרך המקובלים, יש את כל ההשתלשלות הזאת, הירידה ממדרגה למדרגה, מעולם לעולם. זה נרמז גם בתורה. זה גם נרמז בתורה, הבחינה הזאת. נראה איך זה נרמז בששת ימי בראשית. יש רמזים לדבר הזה. ההתחלה של בריאת העולם, זה הפעולה הראשונה בבריאת העולם, ויאמר אלוקים יהי אור, ויהי אור. המקובלים אומרים שכבר בפסוק הזה נרמז התחלת הפירוד. מדוע? כי השישה בנים הם נרמזים בשמות של, אם נגיד את זה בדרך הקבלה, השישה בנים נרמזים בשמות הוויה, י' ו' ק', יש ארבע שמות של במילואים, ארבע שמות הוויה, אב, סג, מה ובן. אב, סג, מה ובן, הגימטריה שלהם זה 232, רלב. זה תמיד זה מובא הרבה בספרים, זה רלב. והבת שהיא המלכות היא רחל, אז היא נקראת רחל או המלכות, הבת. אומר בעל השערי גן עדן, רבי יעקב מקופילה, היה אחד מתלמידי הבעל שם טוב, מקובל מאוד גדול, אז בתחילת הספר שלו כותב שפה כבר נרמז הפירוד בין הבן והבת. איך זה נרמז הפירוד בין הבת והבת? ויאמר אלוקים יהי אור. מה זה יהי אור? שימו לב, מה ההבדל בין התחלת הפסוק לסוף הפסוק? בתחילת הפסוק יהי אור, בסוף הפסוק ויהי אור, נוסף וב. יהי אור, אם אפשר לעשות את הגימטריה, גימטריה של יהי אור זה בדיוק 232. זה הזכר, זה השישה בנים. ויהי אור, נוסף וב. כמה זה וב? נוסיף וב ל-232. מה? 238 זה רחל. יהי אור ויהי אור זה הבנים והבת. זה כבר נרמז, זה התחלת הפירוד למעלה למעלה. לאחר מכן התחיל לרדת הפירוד עוד שלב. מתי היה השלב השני של הפירוד? יום שני של בריאת העולם. ויאמר אלוקים, יהי רקיע בתוך המים, מבדיל בין מים למים. הרקיע הבדיל בין המים, עשה את המים למים עליונים ומים תחתונים. מעל הרקיע יש מים עליונים, מתחת לרקיע יש מים תחתונים. מה ההבדל בין המים העליונים למים תחתונים? זה כתוב שזה לא היה רק הבדל מקום. הרמב"ן כותב, זה המים שהרקיע לא הבדיל את המים העליונים להיות
במקום אחר מהמים התחתונים. זה גם הבדל במהות. הוא עשה פה שתי הבדלות. הבדל במקום והבדל במהות. המים העליונים שונים במהותם מהמים התחתונים. אנחנו נמצאים במים התחתונים. העולם שלנו נקרא במים התחתונים, ועולמות המלאכים זה במים העליונים. עולמות המלאכים אין יצרה שם. זה שם, ברור השם, טוב להם שם, אין קינה, אין כעס, אין הקפדה, אין תאוות. בעולם שלנו מלא כעס, קינה וכן הלאה. זה ההבדלה השנייה שעשה הקדוש ברוך הוא בין המים העליונים לבין המים התחתונים. זה היה הבדלה נוספת, ירידה נוספת של העולמות, שהיה מהיום הראשון ליום השני. ביום השלישי, מה היה ביום השלישי של בריאת העולם? ביום אלוקים היא עץ מוציא פרי. הרש"י מביא, זה מדרש חז"ל, שרש"י מדייק. הקדוש ברוך הוא ציווה לעץ להוציא פרי. אבל מה העץ, העצים שינו מדברי הקדוש ברוך הוא. במה הם שינו? שהקדוש ברוך הוא אמר להם, עץ עושה פרי למינו, שטעם הפרי יהיה כטעם העץ. והעצים הוציאו פירות עם טעם שונה מטעם העץ. ועל כן הקדוש ברוך הוא, על זה הקדוש ברוך הוא, קילל את האדמה, ארורה האדמה בעבורך. למה? כי האדמה לא עשתה את הציווי של הקדוש ברוך הוא להוציא עץ שפריו וגזעו באותו טעם. לכאורה אנחנו רואים את זה, מה זה הסיפור הזה? זאת אומרת, קודם כל יש לאדמה בחירה, ומה, וחוץ לזה, אם הקדוש ברוך הוא אמר לה תוציא עץ, מה התנגדת לקדוש ברוך הוא? ודאי שהמדרש הזה אומר, תתבונן עמוק בתוך המדרש הזה. זה מה שזה אומר, הסיפור, הדרך שחז"ל אמרו את זה, הם בעצם אמרו את זה בצורה כזאת שנבין שמסתתר פה יסודות מאוד עמוקים בדבר. אז כתוב בספרי המקובלים, כתוב דבר עצוב ונפלא. העץ זה הבן, זה מרמז על כוח הבן. לכן כל כוח האילנות, הגזע שלהם, הענפים שלהם, זה הכל כוח הבן. לכן הוא גם המצמיח, כי זה השכל האלוקי שמצמיח. הפרי זה כבר בחינת הבת. ברגע שהעץ הוציא פרי לא כטעם העץ, מה בעצם קרה? יש הבדל בין הבן והבת, ריחוק בין הבן והבת. ומי גרם לזה? הכל ודאי שבורא עולם עשה, אבל מי כביכול גרם לזה? האדמה. מה זה האדמה? האדמה זה הדמיונות. הדמיונות מרחיקים את כוח הרצון לקבל תענוג מכוח השכל האלוקי. זה ההרחקה בין בעצם הבן והבת. שיש ריחוק בין הרצון לקבל תענוג לבין השכל האלוקי, זה נרמז בדבר הזה. כתוב בגמרא, במסכת סוכה, כתוב שבסוכות, גם במצוות סוכה וגם במצוות ארבעת המינים, אנחנו עולים למקום מאוד גבוה כדי להמשיך שכל אלוקי לבת. כל התיקון של ארבעת המינים והסוכה זה תיקון הבת. לכן תשימו לב, אנחנו מעלים את זה למעלה, לשכל אלוקי מאוד גבוה, מאוד עליון, ומורידים את זה, לאן אנחנו מורידים את זה? מה? ללב. ללב. העיקר זה להמשיך את זה ללב, כדי לקבל בלב את האור האלוקי. כי בלב זה הבת, בשכל זה הבן. אז ממשיכים את זה ללב כדי לקבל את זה. אז כתוב בגמרא במסכת סוכה, דבר נפלא. למה נבחר האתרוג לארבעת המינים? מה הסיבה? אומרת הגמרא, כי הוא לא קיים את הציווי של האדמה. טעם עצו כטעם פריו. לכן האתרוג הוא מבחינת העצים שלא קלקלו. מכיוון שהם לא קלקלו, אז באתרוג יש את הכוח לקשר את השכל האלוקי עם הנפש שצריכה לקבל תענוג. לכן יש לו את הכוח לעשות את הבן והבת. לכן האתרוג הוא כל כך חלק חשוב, וכמה מהדרים שהוא יהיה אתרוג יפה והדור. למה? מה הסיבה? כי על ידי האתרוג נמשך השכל האלוקי, בעצם נעשה הייחוד בין הבן והבת. לכן כל כך הקפידו על הנקודה, מקפידים עם ישראל, יהיו לו חזלה, מזלה חזלה. אנחנו לא יודעים את זה, אבל אנחנו מרגישים כל כך חשוב לעם ישראל שהאתרוג יהיה כל כך יפה. למה? כדי להעיר לבת. להעיר לבת זה לנפש שלנו שצריכה לקבל תענוג את השכל ואת האור האלוקי. באמת יש טעם לעץ? מה? כן. מה? יש טעם לעץ?
כמו האתרוג. זה שהטעם שלו לא טוב, לא טעים, זה בגלל הגלות. אבל אין הבדל, העיקר זה שלא יהיה הבדל בין הטעם של האתרוג לבין הטעם של העץ. זה גמרא במסכת סוכה. זה מאוד מעניין הנקודה הזאת, בדבר הזה. שואלים שאלה, למעשה, מדוע לא קושרים את האתרוג יחד עם ארבעת המינים? מה הסיבה בעצם שלא לא קושרים את זה? יש בזה שני שינויים. אחד, לא קושרים אותו ביחד. דבר שני, תשימו לב, גם זה ביד ימין וזה ביד שמאל, האתרוג. אבל איך אנחנו צריכים ליטול את הלולב? לחבר אותם, נכון? כל המצווה זה לחבר אותם. אז ראיתי שכתוב בספרי המקובלים, מכיוון שהאתרוג מרמז על הבת, על הכוח לקבל, רצון לקבל תענוג, עדיין אי אפשר לעשות ייחוד שלב ולקשור אותם ביחד. זה עדיין בפירוד. אבל מה העבודה שלנו? בכוח היד השמאלית, זה כוח הגבורות שבתוכנו, כל הזמן לחבר ולקשר את האתרוג עם השאר שלושת המינים. כי השלושה מינים, הלולב, הדס והרבה. עכשיו בוא נסתכל, כמה לולבים יש לנו? הדסים? הדסים. כמה ביחד? ארבע. כמה ערבות? שתיים. כמה ביחד? שש. ארבע ושתיים, שש. שישה בנים. שישה בנים ובת, אבל האתרוג זה הבחינה של הזה. זה הבחינה של הבת. והחיבור שאנחנו עושים בנטילת לולב זה להגיד, הבת עוד לא קשורה לגמרי. אבל במצווה של לולב אנחנו מקשרים אותה ומחברים אותה. אי אפשר לקשור את האתרוג יחד עם השלושה מינים, כי עדיין אין קשר קבוע תמידי בדבר הזה. לכן אנחנו צריכים לעשות פעולה ביד של לקרב את זה ולחבר את זה. זה לרמז על העבודה שלנו בנקודה הזאת. אז זה היה למעשה ביום השלישי של בריאת העולם, שהאדמה לא הוציאה פרי כטעם העץ, שזה הפירוד. העץ, כמו שאמרנו, זה הבן. הפרי זה בחינת הבת, והאדמה שהוציאה את זה בצורה כזאת זה דמיונות העולם הזה, שהם עושים פירוד בין הבת לבין הבן האמיתי, לבין השכל האלוקי, לבין השכל האמיתי. כי עדיין הם מושכים אותנו. מה מושך אותנו בעולם הזה בעצם? כל מה שמושך אותנו בעולם הזה זה הדמיונות. כי זה, באמת זה הכל דמיון. זה היה ביום השלישי של בריאת העולם. פירוד, עוד ירידה של פירוד, היה ביום הרביעי של בריאת העולם. מה זה היה? בבריאת המאורות. ויום אלוקים יהיה מאורות ברכי השמיים לעיר על הארץ. ברגע שנבראו המאורות, למעשה אז היה עוד בחינה של הסתלקות של האור העליון. כי לכאורה יש שאלה, אם השמש והירח נבראו ביום רביעי של בריאת העולם, האם היה יום ולילה לפני זה? היה ערב והיה בוקר יום שני. אז רואים מהתורה שהיה יום ולילה, נכון? כתוב בתורה, זה אמת. אבל באמת, אבל אנחנו רואים שזה לא יום ולילה של המציאות שלנו. מדוע לא? כי יום ולילה של המציאות שלנו, אפשר להגיד את זה מיום רביעי ואילך, אבל בשלושה ימים הראשונים אי אפשר להגיד את זה. אלא רואים שיש ליום וללילה שורש יותר גבוה, שורש רוחני יותר גבוה, של זה בחינת ההערה של האור הגנוז. העיר, מחשיך, מאיר וכן הלאה. אבל ביום הרביעי זה ירד למציאות הגשמיות, למציאות הגשמיות של העולם. זה לא אותה גשמיות של ימינו, אבל זה היה כבר בחינה של גשמיות. זה עוד ירידה בתליית המאורות בערכי השמיים, הייתה עוד ירידה. יום חמישי ושישי זה כבר להניח בתוך הבריאה את הנבראים החשובים. כי עד כאן עדיין תשימו לב, מיום ראשון עד יום רביעי אין שום נברא שיש לו רוח חיים. ביום חמישי מתחיל בריאת הרוח חיים בעופות והדגים, יום שישי בבוקר זה הבהמות והחיות, ובסוף כל הבריאה האדם. זאת אומרת, יום חמישי ויום שישי זה לצורך בריאת האדם. עכשיו אנחנו צריכים לתקן את כל הבחינות האלה. כל הבחינות האלה אנחנו, הרמח"ל כותב, כמו שהעולמות ירדו מיום ראשון ליום שני, ליום שלישי וכן הלאה, אנחנו עולים למעשה בכל המדרגות האלה. יש לנו תיקון המאורות, יש לנו תיקון
העץ פרי והפרי, יש לנו תיקון בין שמיים, בין מים למים, ויש לנו את הבחינה של יהי אור ויהי אור. מה זה שייך לנו, כל הבחינות האלה? איזה עבודה יש לנו? זה למעשה עבודה בכל קומת האדם. שקומת האדם זה רצון, מחשבה, הרגשה, דיבור ומעשה. עכשיו אנחנו צריכים לדבר, לתקן את הרצון, מחשבה, הרגשה, דיבור ומעשה. זה המדרגות האלה הם כנגד, למעשה, כנגד הירידה. זאת אומרת, הירידה זה עד המעשה. אז אנחנו מתחילים בתיקון המעשה. קודם כל מתחילים לתקן את המעשה, עולם העשייה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תניחו תפילין, תשמרו שבת וכן הלאה, שזה כפשוטו, תיקון עולם העשייה. התיקון ודאי מתחיל קודם כל מהבחינה, מהמדרגה הזאת ומהבחינה הזאת. לאחר מכן, תיקון הדיבור, תיקון ההרגשה, זה כנגד תיקון הלב, תיקון המחשבה, ויהי אור ויהי אור זה שור, זה היחידה, זה הנקודה הפנימית ביותר בתוך האדם, זה תיקון הרצון. תיקון היום הראשון של בריאת העולם זה התיקון הכי קשה, כי זה לתקן את הרצון. זאת שלא יהיה לי רצון מנוגד לרצון של הקדוש ברוך הוא. ודאי שזה מאוד קשה הנקודה הזאת. רק נגיד איזה נקודה שקשורה לכל העבודה שלנו והבירוש שלנו. יש איזה קהילה בדרום הוציאו חוברת מאוד מעניינת שהם לקטו מהרבה שיחות של הרב על הקפצן השביעי. באמת זה פלא פלאים מה שהרב סיפר, מה שהרב מספר את הסיפור של הקפצן השביעי, דברים נפלאים מאוד. ואז הוא כותב שמה שהקפצן השביעי זה נקרא הקפצן בלי הרגליים, וזה כנגד רגלי היורדות מוות, זה העקבת הדמשיכה, זה הירידה הכי גדולה. ואז הוא אומר שהרגלין זה מרמז על ההתחברות של האדם עם תענוגי העולם הזה. ובדור שלנו יש התחברות, כולנו יודעים, התחברות מאוד מאוד עוצמתית בהפעה הזאת. ואז כשהרגליים יורדות בעקביים, לעקביים, כלומר כל החיות יורדת למקומות כל כך נמוכים, שבהלכה למעשה זה אומר התקשרות של האדם עם העולם הזה, עם רצונות של העולם הזה. הלכה למעשה ממון, התאווה הידועה, כבוד, גאווה וכן הלאה. אז אומר שמה, אז הרב אומר שמה בסיפור על הקפצן השביעי, אז הוא אומר שאז הרגליים של האדם יורדים לרוחות והבלי העולם הזה, ואז זה כבר מניע את האדם. זאת אומרת ברגליים שלו כבר פועלים רוחות והבלים של של העולם הזה, עד שאדם כבר לא שולט בכלל על ההליכה שלו, לא שולט על השכל שלו, לא שולט בכלל על הדעת שלו. הוא פשוט הולך כפוי, הוא הולך כפוי אחרי התאוות שלו ואחרי הדמיונות. עכשיו צריך לדעת, זה לא סתם ללכת אחרי התאוות, באמת זה הרבה יותר חריף. כי ברגע שאדם מתקשר עם המקום הזה, אז זה עולמות שלמים של שמשגעים רוחות והבלים, משגעים את הבן אדם. לכן אנחנו רואים שהרבה אדם מרגיש שהוא חצי משוגע בעולם הזה, הוא לא מבין מה קורה. כל זה בחינת ירידת הרגלין למקומות הנמוכים האלה. ועד שיש בחינה שכבר אי אפשר שאדם יתנתק מהמקומות האלה. זאת אומרת, כשאדם מתחבר עם המקומות האלה, וזה הקוויים בדור שלנו, אז אין לאדם אפשרות כבר ואין לו כוח לנתק את עצמו מההתחברויות האלה. זאת אומרת, אם הוא מחובר עם כבוד, עם גאווה, עם המון, עם תאווה ידועה, הוא כבר לא יכול לנתק את עצמו מהמקומות האלה מרוב עוצמת ההתקשרות עם המקומות האלה. יש בחינה שהאדם כבר איבד את כוחו להתנתק משם. אבל הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותנו. אז מה בעצם העצה כשאדם נמצא בעומק המקומות האלה, מה העצה? למעשה זה לומדים בפרשת וירא. וירא השם אל אברהם בפתח האוהל, אז כתוב שאברהם ראה שלושה ערבים, ככה לשון שמה. מה זה ערבים אז? בדואים היום, הולכי מדבריות, ממש בדואים. אז אברהם אבינו מכניס אורחים, את כולם הוא מכניס, הוא מיד קורא להם לקיים בהם מצוות הכנסת אורחים. מה אומר להם? הדבר הראשון שהוא אומר להם,
יוקחנה מעט מים וירצו רגליכם ושבו תחת העץ. הרש"י כותב שם, וזה דברי חז"ל, יוקחנה מעט מים וירצו רגליכם. מה העניין עכשיו? הכי חשוב זה דווקא שהם יחצו את הרגליים. סתם, אדם בא מן המדבר, אולי קודם הפנים לרחוץ, ידיים, פנים, מה העניין עכשיו דווקא לרחוץ את הרגליים? אז רש"י כותב, תחצו את הרגליים מהאבק שעל כפות הרגליים שלכם, שהיה להם עבודה זרה להשתחוות לאבק שעל כפות הרגליים. לכאורה, זה נשמע הדבר הכי מוזר בעולם. עבודה זרה זה לא דבר טיפשי. ברור השם, אנחנו בדורות שלנו לא מכירים את זה. אבל עבודה זרה זה היה דברים של חוכמה. זה לא היו דברים של טיפשות, העבודה זרה. היה להם פילוסופיות וחוכמות גדולות מאוד בעניין של עבודה זרה. מה זה העניין הזה של השתחוות לאבק של הרגליים? מי שמע כזה דבר? איזה מין עבודה זרה זה? כתוב בזוהר הקדוש מאוד, דברים מאוד עמוקים על הנקודה הזאת. מה זה האבק בכלל ומה זה האבק על הרגליים? נגיד את זה בקצרה. האבק זה מרמז על עומק תאוות העולם הזה. ולמה דווקא האבק? כי יש אבק ויש אפר. אפר מצמיח את הכל, אבק זה מחריב את הכל. איפה שיש אבק יש שם חורבה. איפה שיש אפר, שם אפשר להצמיח את הכל. אומר הזוהר הקדוש שהאפר והאבק מרמזים על נקודת ההשתוקקות של האדם. זה נקודת הבת שבאדם. העניין של אפר ואבק. כשאפר זה מרמז שנקודת ההשתוקקות של האדם היא הולכת לצד הקדושה. האבק זה מרמז שנקודת ההשתוקקות של האדם הולכת לצד הנוקבה דתאומה רבה. כך זה נקרא בלשון הזוהר הקדוש. לכן, מה שהם היו משתחווים לאבק שעל כפות רגליהם, זה מרמז על הירידה הכי גדולה שיש בבריאה, לרדת למקום הכי נמוך ולהתבטל למקום הכי נמוך. דהיינו, לתענוגים הגשמיים הכי נמוכים ולהגיד זה האלוקים שלי. זאת אומרת, אני משעבד את כל כוחותיי אל המציאות. אין לי חיים, אין לי חיות, אלא הדבר הזה. רק התענוגים של העולם הזה. בכלל ובפרט התאווה הידועה. אז זה הסוד של האבק על כפות הרגליים. זה לקחת את התאוות של העולם הזה ולהחליט, אין עוד מלבדם, זה תכלית הבריאה. מי שינסה להגביל, לעשות איזו הגבלה בדבר הזה, הרי הוא מורד במלכות. הוא כופר בתרבות האנושית, זה ספק אם יש לו זכות. יכול להיות שעוד 5 שנים, זה לא יהיה עוד 5 שנים. אבל אם היה בהמשך הזה, היו ממשיכים, מישהו שהיה מתנגד, שבן אדם יהיה חמור, יכול להיות שהיו סוקלים אותו. בקצב הזה, איך שהתרבות הזאת הולכת, זה היה כבר העבירה הכי חמורה להגיד שיש איזה גדרים לתאוות של העולם. זה נקרא אבק על הכפות רגליים. כשיורדים למקום הזה, מאוד קשה להשתחרר מהמקום הזה, כי המקום הזה יש לו תכונה, הוא קושר את האדם. האדם יכול לראות, ועשה גם הגמרא אומרת, אין אדם ניצול מירור עבירה כל יום. לפחות ירור עבירה חייב להיות, כך הגמרא אומרת. למה? כי יש לזה כוח מאוד גדול לקשור את האדם. האדם מתחבר שם. עד שבעקביים, שאנחנו ממש יורדים בסוד האבק, והתיקון של האבק, זה עוד ברית קודש, זה אבק, זה ראשי תיבות, עוד ברית קודש. התיקון של זה, אנחנו כבר לא היינו יכולים לעסוק בזה. מה התורה מרמזת לנו, בעצם מה התיקון? הצדיק, בסיפור של התורה, אברהם אבינו, מה הוא אומר? יוקחנה מעט מים ורצו רגליכם. לצדיק יש מים שמתארים את האבק על הרגליים. דהיינו שלצדיק יש כוח לתאר אותנו. לתאר אותנו ולמשוך אותנו, לתת לנו את הכוח לצאת מהמקומות האלה. כל התשובה של הדור שלנו בהכרח חייבת לבוא על ידי הבחינה הזאת. כי מי היה יכול לחזור בדור שלנו בתשובה? מעומק ההתקשרויות עם הקליפה. לכן גם זה אחד הסיבות שרבנו תיקן להגיד הרי אני מקשר את עצמי. שכל פעם שאדם אומר הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים, אדם מנתק איזשהו קשר עם הקליפה ומתחבר עם הקדושה. כי זה קשר לעומת קשר. או הקשר הזה, או הקשר הזה. אבל על כל פנים, לצדיק יש את הכוח לתת לנו מים לרחוץ את הכפות רגליים שלנו. זאת אומרת, לתאר אותנו מעומק התאוות של העולם הזה. ואז
פה אדם יכול לעלות. זה למעשה התחלת התיקון של הבת מלך, זה סוף התיקון, זה סוף מעשה במחשבה תחילה, שבסוף העולם העשייה התחלת התיקון יהיה בנקודה הזאת, על ידי התקשרות עם הצדיק, וכל התקשרות עם הצדיק, לומדים תורה, אומרים תיקון הכללי, מדברים מנקודת הצדיק, לומדים מהנקודה של הצדיק, הצדיק ממשיך לנו בחינה של מים לרגליים שלנו, לאבק שעל הרגליים שלנו, לתקן אותנו, וזה למעשה הקפצן, הקפצן בלי הרגליים, עד שיתגלה משיח תתקנו ויתאר אותנו לגמרי. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.